שלום לכולם. אנחנו מתחילים השבת את סיפור יוסף, הגואש והסוער. ואחד הדברים שמלווים את סיפור יוסף בתחילת פרשת וישב ובסוף הפרשה, זה שהוא מוצא את עצמו בתוך בורות. בתחילת הסיפור, כמובן, האחים זורקים אותו לבור, שממנו הוא נמכר לישמעאלים ויורד למצרים. אבל בסוף הפרשה, כשיוסף בבית הסוהר, אחרי שהוא פותר את חלום שר המשקים, הוא לפתע מכנה את המקום הזה, הוא אומר כך, כי גונוב גונבתי מארץ העברים, וגם פה לא עשיתי מאומה, כי שמו אותי בבור. עכשיו, עד לרגע זה בסיפור, כינו את המקום הזה בית משמר, בית סוהר, אבל הכינוי הזה למקום הזה, בור, פורץ פה לראשונה, ובאמת מפתיע את הקורא, כי לא כך קראו למקום עד עכשיו. עכשיו, לא רק שהבור מוזכר בהתחלה, הוא מוזכר לבסוף, אלא כשיוסף מזכיר פה את הבור, הוא עצמו בעצם יוצר איזה קשר נסתר בין הבור שהאחים זרקו את עליו בארץ כנען לבין הבור הזה, שהרי הוא אומר, כי גונוב גונבתי עם ארץ העברים, וגם פה לא עשיתי מאומה, טוב, גם גונבתי שם, גם פה לא עשיתי מאומה, כי שמו אותי בבור. עכשיו, שמו בלשון רבים הזה, כמעט יכול לרמוז שהוא חוזר אפילו לאחים ששמו אותו בבור כשהוא נגנב מארץ העברים, ושוב פה זרקו אותו לבור, הלא עוול בכפיו, שלא לא באמת ניסה לאנוס את אשת פוטיפר, וכך יש לנו שני בורות שמלווים את סיפור יוסף. מה מייצג הבור הזה? מה תפקיד הבור הזה שחותם גם את סיפור מכירת יוסף וגם את סיפור אשת פוטיפר שיוסף מוצא את עצמו בתוך בור? במבט ראשון נדמה שהבור מסמל את מקום הנפילה של יוסף, שיוסף היה באיגרא רמא בשתי התמונות האלו, גם בבית יעקב יוסף היה במעמד שלטוני כזה, ציפה למלוכה לפי החלומות שלו, אבל מוצא את עצמו בסוף הסיפור בתוך בור, זרוק בתוך בור, וגם בבית פוטיפר, כל אשר יש לאדונו מסר בידו, אבל בסוף התמונה הזו הוא נזרק לבור. במובן הזה הבור מאוד דומה למוטיב אחר שמלווה באופן מאוד אינטנסיבי את סיפור יוסף, וזה הבגד, מוטיב הבגד. גם בבית הראשון שבו היה יוסף, בבית אביו יעקב, היה לו בגד מיוחד, כתונת פסים, שהבגד סימל את מעמדו המיוחד, את אהבת אביו המיוחדת כלפי יוסף, אבל הבגד הזה נקרא מעליו ממש בשעה שהוא נזרק לבור. גם בבית פוטיפר מסתפר שאשת פוטיפר מחזיקה את הבגד של יוסף בידה כסימן זיהוי, כלומר יוסף נדרש להתנתק מהבגד שעליו, ומיד נזרק לבור, לבית הסוהר. כלומר גם הבור הזה וגם הבור הזה, כמו הבגדים, מסמלים את המעמד שהיה לו, אבל את הנטישה של המעמד הזה. ובאמת, כשבסוף יוסף עולה לגדולה, כשפרעו קורא לו לפתור את החלומות שלו, אז שוב יש שילוב של הבגד עם הבור, רק שהפעם לכיוון ההפוך. שם נאמר בפרק מ"א, פסוק י"ד, וישלח פרעו ויקרא את יוסף, ויריצוהו מן הבור, ויגלח ויחלף שמלותיו. אז הנה הוא מקבל בגדים חדשים, אחר כך פרעה ילביש אותו בכלל בבגדי מלכות, ומריצים אותו מן הבור. סוף סוף יוסף יוצא מהמקום שאליו נפל, ומקבל בגדים חדשים, ומגיע למעמד השלטון הנכון לו. אלא שאי אפשר להסתפק בתפיסה הזו, בפענוח הזה של מוטיב הבור, כי מתברר שבשתי התמונות האלו, גם יוסף בעודו בבית אביו, וגם יוסף בבית פוטיפר, הבור איננו רק מקום נפילתו, אלא במובן מסוים מוצג גם כמקום מפלטו. כמקום שבזכות נפילתו לבור, דווקא הוא ברח, הוא נמלט מאלטרנטיבה חמורה הרבה יותר. בסיפור מכירת יוסף, הדבר ברור באופן גלוי בסיפור, שהרי לפני שזורקים אותו לבור, האחים אפילו חושבים אולי להרוג אותו. ואז הבור מוצג כעדיף לא להרוג אותו, אלא בהתחלה ראובן אומר, אל תשפכו דם, השליחו אותו אל הבור הזה, אשר במדבר, ויד אל תשלחו בו. והאחים מקבלים את זה. כלומר, הבור, יחסית למה שהאחים חשבו בהתחלה, להרוג את יוסף, הוא גם מקום ההגנה, הוא גם מקום המפלט שלו. במובן מסוים, זה נכון גם בסצנה השנייה, בבית השני שיוסף מגיע אליו, בבית של פוטיפר. כי אחרי שאשת פוטיפר מאשימה את יוסף בניסיון אונס, אני חושב שסביר שכל קורא מצפה היה או חושש היה, שמא אחת דינו של יוסף למות. קשה להאמין ששליטים מצרים יכולים להרשות לעצמם שעבדים ינסו לאנוס את נשותיהם
צריך איזה, איזה מכה שסביר להניח שבמצרים הקדומה רצו לגדוע את האפשרות הזו בתוקף רב, ואני חושב שכל קורא נדרך ומתחיל להיות מפוחד נוכח האפשרות שבשלב הזה, אחרי שאשת פוטיפר מעלילה על יוסף את העלילה שלה, פוטיפר יתלה אותו על עץ. בוודאי אם שר הטבחים קשור בענייני הוצאה להורג, כפי שחלק משערים. בסופו של דבר, משום מה, נאמר על פוטיפר, שהוא מצד אחד שומע מה שאומרת אשתו, אבל הפסוק הוא מאוד מבולגן פה, והיא כי שמוע אדוני ודברי אשתו, אשר דיברה אליו לאמור, כדברים האלה עשה לי עבדך, והיא חרפו. אז הוא מאוד כועס על משהו, אבל הפסוק המסורבל הזה, הוא שומע ממש את דברי אשתו, אשר דיברה אליו, לאמור כדברים האלה עשה... יש קצת תחושה שפוטיפר אולי קצת מהסס עד כמה הוא יכול להאמין לאשתו, בסוף הוא משתף פעולה. אבל לכן הוא לא, כנראה לכן, הוא לא תולה את יוסף על עץ גבוה 50 אמה, אלא שם אותו בבית הסוהר. ושוב, במובן הזה, בית הסוהר או הבור, כפי שיוסף מכנה אותו, הוא גם מקום נפילתו, אבל באותה עת גם מקום מפלטו. כלומר, יחסית לעונש המוות שאולי יכול היה לרבוץ עליו, יוסף מוצא הגנה בתוך בית סוהר, בתוך בור. במובן הזה, מתגלית אולי אחת המגמות של סיפור יוסף, שמה שנדמה בהתחלה כמקום הנפילה, מה שנדמה בהתחלה כירידה עמוקה והסרת האפשרות של יוסף לממש את חלומותיו, איך שהוא מתברר, הדבר הזה עצמו הוא גם מקום מפלטו. או במילים אחרות, הבור הזה שיוסף נזרק בהתחלה, בעוד האחים חושבים שכך הם מרחיקים את יוסף ממימוש חלומותיו, בעצם הם בידיהם מביאים אותו לידי מימוש החלומות באופן הרבה יותר גדול ממה שמישהו עלה לדעתו. ובעוד הקורא סבור שוואי, יוסף כבר כמעט עלה לגדולה במצרים בעודו בבית פוטיפר, אבל זה נשמט מידיו כי העלילו עליו, הוא נזרק לבית הסוהר, בסוף הסיפור מתברר שדווקא זו הדרך הסלולה עבור יוסף לממש את הייעוד שהחלומות מסמנים עבורו. כלומר, בסופו של דבר, כפי שיוסף עצמו יפענח, הוא יאמר לאחים, אל תעצבו והליכר בעיניכם, כי מחרתם אותי הנה, כי למחיה שלחני אלוהים לפניכם. קצב הסיפור כולו בנוי על הפרדיגמה הזו, שגם מה שנדמה כירידה וכנפילה, בסופו של דבר זה סולל את דרכו של יוסף להגיע למקום שאותו הקדוש ברוך הוא הועיד לו. ונמצאנו למדים שגם מכה שאדם חוטף, גם בורות שעליהם אדם נופל, לפעמים בלי שהוא יודע באותה עת, הבור הזה עצמו עומד להיות קרש מקפצה לעתיד טוב יותר. להתראות ושלום.